טוב, מה שאנחנו רואים פה באקווריום הזה, רואים מים כחולים, מים מטופלים, בהחלפת מים עכשיו. יש פה דגים שבאו מחול. הדגים נמצאים פה בפינה. אני לא מגלה איזה דגים אלה. לא הותר לפרסום בינתיים, אז אני לא מגלה. מה שאפשר לראות שאני ממלא מים רכים מהצינור הזה, ומים קשים מהמערכת המיוחדת שהכנתי. אבל בינתיים כל האישיו פה זה לא הדגים המיוחדים שנמצאים פה בפינה. כל האישיו פה זה הדג של דן. הדג של דן עכשיו עושה חיזור עם הנקבה שלי. טנגו, הנה הדוגמה שנתת לי, והנה הדוגמנית שאני נתתי לו. סופר דופר אקסטרה מודול פיג'ן עם אשתו, היא כבר רועדת לו, רוקדת לו. בוא נאחל להם בהצלחה, בסדר? דנגו, נאחל להם בהצלחה. יאללה.